אוקיי, אז בסרטון הזה אנחנו נראה כיצד אתם הסטודנטים יכולים להתחבר למערכת בית הידע ולהתחיל את ההסמכה. אז קודם כל אתם קיבלתם קישור מהרכז ההסמכות, לכל כיתה יש קישור אחר. הנה דוגמה לקישור של כיתה אחת, פשוט מדביקים אותו ונכנסים לתוך הדף. בשלב הראשון תצטרכו לבצע התחברות. זאת הפעם הראשונה שאתם מתחברים, אתם מתחברים עם חשבון גוגל שלכם. זו הצורה הפשוטה ביותר. אוקיי. הדבר הראשון שאמור לקרות, אמור להיפתח לכם חלון להגדרת פרופיל, השם שלכם. זה נורא חשוב בשלב שאתם מסיימים, שיהיה לנו את השם המלא, לא באנגלית, בעברית, בכדי להנפיק לכם את התעודה. אז אם החלון לא נפתח לכם, אז אתם פשוט נכנסים לשם שבצד ימין או בצד שמאל, נכנסים לפרופיל שלכם, my profile, ופה פשוט רושמים את השם בעברית. כזה, שחר א'. וכדאי גם לשנות את הממשק לעברית. וזהו, חוזרים אחורה, ואז אנחנו בממשק שהפך להיות בעברית, אם זה הוגדר באנגלית. אז קודם כל אנחנו רואים את הלומדות. יש את הפורמט שמציג את הלומדות בצורה הזאת, ויש את הפורמט שמציג את הלומדות בצורה הזאת, אם יותר קל לכם, לשיקולכם. מה שאנחנו צריכים בעצם בשלב הזה לעשות, זה פשוט להיכנס ללומדה. מאוד רצוי ללכת לפי הסדר, יש פה היגיון בסדר, ולהתחיל ללמוד את הלומדה. הלמידה בלומדה היא מאוד פשוטה, נכנסים ללומדה הראשונה, ובעצם כאן זה מתחיל. שימו לב, בצד ימין יש לכם את כל השלבים של הלומדה. בהתחלה שיעור מתחיל במה תלמדו, אחר כך האזנת פרטים אישיים, הקדמה. הפרק הזה מדבר על עולם הבינה המלאכותית. אפשר כמובן לצפות, רצוי מאוד לצפות בסרטונים, זה חלק מתהליך הלמידה. כל לומדה מתחילה עם הסבר על מה הלומדה תלמד, מה הנושאים של הלומדה, מה המטרות, ומהי סביבת הלמידה. סביבת הלמידה כמובן זה מחשב, במקום שקט יחסית, זה יכול להיות בבית, זה יכול להיות במעבדה, איפה שנוח לכם. לאחר מכן יש להזין את הפרטים האישיים שלכם, ובעצם להתחיל את הלומדה. הלומדה משולבת למידה, שאלת שאלות פתוחות ושאלות סגורות. יש לעבור על כל לומדה. בסיום הלומדה, לאחר שעשיתם את השאלות ומשימות הסיכום, בעצם סיימתם. רכז ההסמכות במכללה שלכם, הוא רואה כל הזמן את ההתקדמות שלכם, וכמובן אפשר להיות איתו בקשר לכל שאלה ולכל בעיה שיש. אז זה הכניסה, היא נורא פשוטה, וזהו, בכל שלב, אתם רואים, אני התקדמתי 8% בלומדה, אוקיי? כי כבר הכנסתי פרטים והייתי בכמה מסכים, ככה גם אתם רואים את הקצב שלך. חשוב נוסף, אולי אפילו לסיכום, תזכרו, בשביל לקבל תעודת הסמכה, אתם צריכים לעבור לפחות 10 לומדות. כרגע מפורסמות 8, בהמשך יפורסמו עוד נושאים מעניינים וטובים. ואתם צריכים לעבור מבחן הסמכה. גם מבחן ההסמכה יצטרף בהמשך, זה יהיה כמו לומדה בפני עצמה, לעבור. אז אלה הקריטריונים שאתם צריכים בשביל לקבל 1, טאג בינלאומי, שישלח אליכם במייל, ו2, תעודת הסמכה של המכללה שלכם. אז זהו, שיהיה בהצלחה.